ועדת האתיקה של הכנסת קבעה היום כי חבר הכנסת אורן חזן יורחק למשך חצי שנה מישיבות המליאה או מישיבות ועדות הכנסת. הוועדה נחרדה לראות את מצבור ההתנהגויות וההתבטאויות של חבר הכנסת חזן כפי שמשתקפים באירועים נשוא הקובלנות, והמציגים דפוס פעולה דומה מצידו של התנהגות גסה, משפילה ומטרידה. חזן מתנהל באופן פרובוקטיבי ובריוני, כותבים בוועדה, בפרט כלפי נשים וערבים. ורגע לפני שהוא מורחק, הנה דברים שהוא אמר הערב במליאה. הרי אני לא יודע אם שמתם לב, היום היה לכם קצת משעמם במליאה, שכן אחרי שהעזתי להעיר לסטלין, ליושב ראש הכנסת אדלשטיין, ולבקש ממנו... אני אבקש סליחה, חבר הכנסת... חבר הכנסת חזן, אני אבקש ממך, באמת. אני פניתי היום ליושב ראש הכנסת וביקשתי ממנו שיתנצל בפני ראש הממשלה על אותם הקלטות מביכות שבהם הוא קרא לראש הממשלה משוגע, שבהם הוא העיד על עצמו שהוא סוחט את ראש הממשלה. אורן חזן, שלום, לילה טוב לך. אני טיפה מחייך, כי בסך הכל הייתה פליטת פה פרודיאנית. התנצלתי עליה, אגב, בניגוד גמור ליולי אדלשטיין, שעד לרגע זה לא התנצל בפני ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו על כך שקרה לו משוגע, על כך שהוא התרברב אפילו. טוב, רגע, לא ענית לנו קודם כל הלילה טוב, אנחנו רוצים לדבר כמו שני אנשים, שיחה נעימה, אתה יודע. השיחה היא מאוד נעימה, אני אפילו מחייך, והשעה, אתה יודע, סבירה לאנשים במקום שבו אני נמצא, אבל עדיין אני אומר, כאילו... עכשיו לעשות איזה ספין בגוש וחצי, לא, אבל באמת לקחת את ההסבר התמים הזה, אורן, זה באמת היה משהו, פליטת פה, כלומר, לומר להסיר ציון, סטלין, זה נשמע קצת... קודם כל, בוא, אני שומע בשעות האחרונות שכולם מנפים בדגל הזה של להסיר ציון, אני לא בטוח שהוא הסיר ציון, עובדה שהיא מהותית. אני לא יודע, העובדה המהותית היא שאדלשטיין היום בחר בטרור. אדלשטיין היום בחר לתת פרס למחבלים, במקום לתת במה וגיבוי מלא. לחבר מפלגתו שנלחם, בעצם נלחם לבד, מול תומכי הטרור בכנסת, מחבלת המרמרה זועבי, מהלל השהיד עם טיבי, שחולק איתו כיסא מעל בימת הכנסת, מבזה הסמלים, האיש שהורשע כבר בטרור זחאלקה, בחר אדלשטיין לפגוע בי. אבל למה אתה מכוון את האש אליו, חבר הכנסת חזן, אם בעצם מי שקיבלו את ההחלטה הזו, זה חברי ועדת האתיקה של הכנסת. יושבים שם ארבעה חברים, אדלשטיין הוא לא ביניהם. הם דנו ברשימה ארוכה של תלונות, תכף נדבר על כמה מהם שהוגשו, וזאת ההחלטה שלנו. בוא נדבר קודם כל על העובדות, ולא נטה את הצופים שלנו, כי זה מה שמנסים לעשות הספינולוגים בשקל שמפעיל כרגע יושב ראש הכנסת, שנתפס במערומיו, גם על פליטות הפה שנחשפו ברשת בית אצל מיכאל שמש, שקרא לראש הממשלה משוגע, וגם על הדיל, הקומבינה שיש לו עם הערבים בכנסת, אני אתן לכם לעשות בכנסת כרצונכם, ואתם בתמורת תצביעו לי לנשיאות. עד כדי כך? זה הסיפור? תראה, שלשום, אני עומד במליאת הכנסת. בנאום בן דקה אני פונה בפנייה אישית וישירה ליושב ראש הכנסת ברמה החברית, ואני אומר לו, חברי, אני מבקש ממך, השפלת את תנועת הליכוד, הבית שלי, הבית שאמור להיות גם שלך, הבית שמינה אותך להיות יושב ראש כנסת ישראל. אמרת שמחצית מחבריה לא רואים שהמועמדים החדשים יבחרו. רגע, חבר הכנסת חזן, אתה מסית עכשיו את הדיון לכיוון המאבק שלך מול אדלשטיין. אבל לא, איך זה מתחבר אבל לתלונות שהופנו כלפיך? תמתין, סבלנות זו מעלה, תאמין לי, אני לומד לחיות איתה נהדר. אני באתי לה וביקשתי שיתנצל שביזה את המועמדים החדשים, וגם בפני ראש הממשלה נתניהו. לא חולפות 20 דקות מרגע שאני יוצא מהמליאה אחרי נאום בקשת הסליחה ליולי אדלשטיין, שרק יבקש סליחה על הטעויות שלו ועל הפה המלוכלך שלו. לא חולפות 20 דקות והטלפון שלי לא מפסיק לצלצל. נחש מי על הקו, ועדת האתיקה של הכנסת. חבר הכנסת חזן, מחר ב-8 בבוקר אתה מתייצב בוועדה. וואו, רבותיי, איזה 8 בבוקר? עכשיו ערב, יש לי לוז, יש לא, לי ילדה קטנה. אתה מכיר אבל את רשימת, לא, חבר הכנסת לא. חזן, אתה אבל... מכיר את הרשימה הארוכה של, של התלונות שהוגשו לוועדת האתיקה. אתה רואה את האתיקה. הקשר, נכון? אנחנו נדבר על התלונות. על העיתוי, על העיתוי אנחנו... של הדיון. אבל חלק אנחנו, מהדברים, רגע. הרי אתה נקראת לוועדת האתיקה לא אני פעם. אני מבין שהתשובות שלי, גם חלק מהאירועים, תראו לנו לא... כמה מהאירועים ככה ברקע. אנחנו דרך נגיע לאירועים, אגב. לאותה הפרעה שלך נניח לרעיון של זועבי, עומדת מתראיינת. אבל צריך לומר את האמת. חברי ועדת האתיקה הם אסופה של פיונים של יולי אדלשטיין, ותכף נפרט למה. הוא נתן את ההוראה לזמן אותי. מיכל, אני לא זוכר את שמה, אחת שקיללה אותי, התלונה מולה עמדה כמעט 4 חודשים בוועדת האתיקה. פתאום היא טופלה. מיכל בירן, כן. ותלונות אחרות ששוכבות על דוכן ועל שולחן ועדת האתיקה חודשים. אבל תגיד, סיטואציה כזאת, כמו שראינו קודם, אנחנו שעומדת... אנחנו נדבר גם על הסיטואציה, אבל כן. הפיונים בוועדת האתיקה... עומדת חברת כנסת ערבייה, חנין זועבי, מתראיינת. לא, מחבלת. למה אתה צריך להפריע לה? אתה באמת שואל? כן. אתה מדבר איתי על מחבלת המרמרה.
על מי שמנצלת את בימת הכנסת בגיבוי יולי אדלשטיין כדי לכנות את חיילי צהל רוצחים. אתה באמת גרוע מצפה מאוד, ממני, למה אתה מפריע לה ברעיון? אתה באמת מצפה, אני אענה לך, כן. אתה באמת מצפה ממני שאני אתן למחבלת הזאת לעמוד מעל כל במה ולהכפיש את מדינת ישראל, את החיילים שלנו שאני כל כך אוהב, אותך ואותי, את המתיישבים. אתה באמת מצפה ממני. אורן, אבל אין דרך אחרת לשאת בגאווה. אתה אמרת גם לוועדת האתיקה בתשובות שלך, אני גאה בעונש הזה, אתה אמרת את זה. אבל אני שואל אם אין דרך אחרת לבטא את הגאווה הזו שלך ואת הפטריוטיות הזאת שלך בדרך אחרת, ולא בדרך כזאת שמבזה את הכנסת, ואולי גם מבזה אותך באיזשהו אופן. לא, זה לא מבזה אותי. אני גם רואה את השיח ברשתות ואת התמיכה העצומה שאני מקבל בשעות האחרונות. כולם כבר הבינו והפנימו שיולי אדלשטיין בחר להרחיק יהודים מהכנסת במקום להרחיק טרוריסטים ערבים. אני גם פונה אליו מכאן, יולי, אל תיתן פרס למחבלים. תרחיק את זועבי, טיבי ושותפיהם לפשע. אני רוצה להגיד לך משהו. אם הוא היה עושה את העבודה שלו, אני לא הייתי נדרש להגיב כמו שאני מגיב. אתה חייב להבין. הם עושים הכל כדי להרוס לנו את המדינה. חלק מהנאומים שלהם, יש מי שלוקח סכין רגע אחרי ויוצא לשפוך דם יהודי. אני לא יכול להרשות לזה לקרוא. אבל בוא נניח לרגע לחברי הכנסת הערבים. אבל זה הסיפור. לא, אבל בוא נראה, הנה, תראה ציוץ של חברת הכנסת מירב בן ארי, מכולנו. באמת, תביא לי, תראה, אתה יודע, אתה פשוט, אתה מפתיע אותי. במה? אני החזקתי ממך בן אדם עם ניסיון, מהתוכנית הזאת תוכנית מכובדת, הערוץ הזה שאני כל כך אוהב ועומד לצידו, ובסוף מה אתה עושה? תראה באיזה פח אתה נופל. באיזה פח? וחקיות אנונימיים, ואנונימיות, שאף אחד לא יודע מי הם, שהם לא עושים דבר. מירב בן ארי אנונימית. אתה זוב אותך, באמת, אתה מדבר איתי על איזה קשקשנית שככה מצייצת כל ציוד שלי היא מגיבה ורק רוצה לקבל מני איזו התייחסות. בשביל מה? על מה? אתה תסתכל לי אורן, בעיניים ותגיד לי, ויש לנו היכרות אתה גם. צריך את זה? אתה באמת חושב אורן. שמישהו מאלה שמצייצים מולי כרגע עושה לי. את זה כי הוא באמת מאמין? אז עכשיו תענה לי, את הפוליטיקה אנחנו מכירים. אמרת קודם, יש לי תמיכה. כן. אתה צריך להבין, את הפוליטיקה כולם מכירים, ואחת הסיבות שהם כולם, רובם, תוקפים אותי היום, איזו, אני חושף את האמת מאחורי הקומבינות הפוליטיות. אני מראה שהאנשים האלה... אורן, אבל למה אתה צריך למה אתה לא מראה את התמיכה שהוציא היום שרת התרבות והספורט של מדינת ישראל? אז בוא נשאל, אורן, אבל בוא נשאל. שהוציאה הודעה חריפה על וגינתה בחריפות את העונש, ואמרה, חבר הכנסת חזן עושה את עבודתו נאמנה. למה את זה אתם לא מראים? אז אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת, שאולי משרתת את הקו הזה שאתה רוצה לומר. כי דיברת קודם, אמרת, יש לי תמיכה גדולה מצד הציבור ברשתות. אני מוכרח לומר, אולי נגלה גם לציבור. ישבנו באיזשהו אירוע משותף לפני כמה שבועות של משפחה שכולה, לא היה רגע אחד שישבת בשקט בשולחן, אנשים באים, מצטלמים, מחבקים, תומכים בך, אבל בסוף אתה אומר, למה אתה צריך את הפרובוקציות האלה, אם באמת יש לך תמיכה וביטוי מהציבור, האהבה הזאת שאתה מדבר עליה? קודם כל, האהבה נובעת מהעובדה שהציבור בישראל הבין שסוף סוף יש חבר כנסת, שמנהיג אותם בדרך הנכונה, שאומר את האמת בפנים. אז אם זה כאן, למה אתה צריך את הפרובוקציות? אתה צריך להבין, קודם כל, אני לא יודע לקרוא לזה פרובוקציות. בעיניי, להיות בכנסת ולסתום את הפה לאלה שמנסים לפגוע בנו מבית ומחוץ, זה לא פרובוקציה, זה גאווה. דבר נוסף, תראה, רק לפני כשבועיים נכח פה סגן הנשיא האמריקאי פנס. במהלך הדיון שלו, קמו כל חברי הרשימה החמאסית המשותפת, אגב, החמאס אחרי זה הוציא הודעת תמיכה, כן. וגם אמר שהוא יפצה אותם, צריך גם לבדוק, אולי הם משלמים להם משכורת כפולה, גם מהכנסת, גם מחמאס. הם השתוללו במליאה, ביזו את הכנסת, את העומד בראשה, את חבריה, את ראש הממשלה, את מדיניות החוץ של מדינת ישראל. ראית אותם לאנשים? 40 תלונות הוגשו אליהם. אף אחד לא נגע בזה בכלל, אתה יודע למה? כי יש דיל. אני אתן לכם לעשות בכנסת כרצונכם, ואתם תצביעו לי לנשיאות. אגב, אני כבר מבולבל, אני לא יודע אם אדלשטיין החליט, נשיאות, היום אנחנו רואים שהוא מנסה לעשות פוטש לראש הממשלה נתניהו ולקחת את מקומו. הגיע הזמן להודות על האמת. כל עוד הוא מאפשר להם לנהוג ככה, בתוך הכנסת, במליאת הכנסת, כרצונם, ברחבי המשכן, אני שולט בעניינים, ואני לא אאפשר להם לעשות ככה. תודה רבה שבאת אלינו הלילה. בכיף, ורק משפט אחד אחרון. תראה, לא קל, והעונש הוא לא פשוט, והוא גם לא נעים, אבל לי לא יסתמו את הפה. רק הציבור יהיה זה שיחליט מה יהיה, ואני בטוח שגם הציבור יהיה זה שישפוט את אדלשטיין בתור יושב ראש הכנסת הכי שפל והכי מביא שאחר מאז קום המדינה. חבר הכנסת אורן חזן, תודה רבה שבאת אלינו. לילה טוב.